בוקר טוב, יום שישי, מסכת כתובות, דף קז, מחלוקת יסודית בין רב לשמואל, פוסקים מזונות לאשת איש או לא פוסקים מזונות לאשת איש. בכלל, כשרואים מחלוקת כזאת, על פניה היא נראית מאוד מאוד רחבה. האם בדין יורדים למזונות של אדם שהלך למדינת הים? כשנכנסים לפרטים, פתאום מבינים שהמחלוקת היא הרבה יותר מצומצמת. למשל, נסתכל בכמה וכמה דוגמאות. הדוגמה הראשונה מופיעה כבר בגמרא. הגמרא אומרת, מודר אמר שמואל, מודה לי אבא בשלושה חודשים ראשונים, כי אין אדם מניח ביתו ריקן. זאת אומרת, שוודאי גם רב מודה, רב שאומר שפוסקים מזונות לאשת איש, ובהנחה שהוא עזב את הבית לא מתוך מריבה ולא מתוך רצון להיפרד, אלא מתוך אהבה, אחווה ורעות, אז הוא לא משאיר את אשתו בלי כלום. אחר כך מתחיל דיון בראשונים, מה לגבי המזונות לשעבר? האם היא יכולה לתבוע המזונות שהיו? אומרים הראשונים, ודאי שלא, כי את המזונות של העבר, אומר הרמב"ן, אומר הריטב"א, כל הדיון הוא רק על המזונות העתידיים, אבל המזונות של העבר, ודאי שלא. כיוון שהרי הבעל היה יכול להגיד פרעתי, הבעל היה יכול היה להגיד שילמתי, אז ממילא גם אנחנו ניתן את זה עבורו, כמו כל אדם שבאים לפרוע ממנו חוב שלא בפניו, שממילא הוא יכול, אפשר לטעון את זה עבורו. אז אם כן, גם בדבר הזה לא נחלקו. כן, לא נחלקו בשלושה חודשים הראשונים, לא נחלקו על מזונות של אהבה. הראשונים אגב מהירים, שמה שאנחנו אומרים שבשלושה חודשים הראשונים כולם מודים שוודאי לא נפרעים, זה דווקא כשהיה בדעתו מראש ללכת למקום רחוק ולהתעכב שם. אז אנחנו אומרים, הוא ידע ששלושה חודשים זה בטח ייקח לו. אבל אם ידוע שהוא התכוון לחזור לאלתר, הוא נסע מירושלים לתל אביב ונשאר שם, כאן כולם מודיעים שיפסקו לה מזונות מיד, אפילו בתוך שלושה חודשים. גם רב וגם שמואל יודו למקרה הזה גם כן. כי הרי לא שייך להגיד שהוא הניח לה מזונות. אין אדם עוזב בביתו ריקם, הוא חשב שהוא יחזור, הוא יחזור מיד. גם ברור שכולם מבינים שהוא ייקח את המזונות, אם זה היה שהיא תקבל מזונות, אם הוא עזב מתוך קטטה. אז במקרה של קטטה אין מחלוקת בין רב ושמואל, במקרה שהוא הלך והתכוון לחזור באותו היום אין מחלוקת בין רב ושמואל. איפה בעצם ממשיכה הגמרא ואומרת? כי פליגי, עכשיו, בששמעו בו שמת, כולי עלמא לא פליגי. גם אם ידעו שהוא מת, ודאי שיורדים למזונות, אומר רש"י, דפוסקים. כי אין למה לחשוש. היא לצרה הרי סופה לגבות כתובתה, והיא תשמע שלא יקבע, משלם כלום. ואם לחשש, שמה אומר להצים, עשה הדרך עם מזונותייך וקיבלה עליה, הרי מי שמת, היא לא משמדת לו למעשה ידע. אז גם זה אנחנו לא צריכים לחשוש. אז אם כן, מי ששמעו בה שמת, גם במקרה הזה אין מה לחשוש. אז זוהי שיטת רש"י, שכששמעו בו שמת אין לחשוש, כי בלאו הכי סופה להישבע. זו שיטת רש"י. שיטת תוספות הוא שהסיבה ששמואל מחלק בין שמעו בו שמת ללא שמעו בו שמת, כי אם לא שמעו בו שמת, אנחנו שואלים את עצמנו למה הוא מתעכב. כנראה הוא מתעכב מרצונו, יש לו שם כל מיני ביזנס, כל מיני דברים. ואם כן, יש סבירות גבוהה להניח שהבן אדם הזה התפיס אותה צרר, עדיין הוא נתן לה כל מיני אפשרויות להתפרנס. כי הרי האדם לא רוצה שאשתו תמות ברעב. או שאולי הוא אמר לה, ציום מסע דרך מזונותייך. ואם הוא התעכב מאיזושהי סיבה, הוא עשה לה העברה בנקאית. אבל כששמעו בשמת, אין לך הסבר האם זה שהוא התעכב, האם הוא דאג לכל הצרכים של האלמנה. יש אפשרות נוספת להגיד, שכששמעו בשמת, אז בכלל המוחזקות משנה מצב.
כי עכשיו, ברגע ששמעו בו שמת, הנכסים הם בחזקת האלמנה, מכיוון שהכתובה בחזקתה, וממילא גם המזונות הם בחזקתה, כמו שראינו בדף הקודם. יכול להיות שיש סיבה נוספת, מה ההבדל אם שמעו בו שמת או לא שמעו בו שמת, כי בשמעו בו שמת אין שום מצב שהוא יבוא ויוכל לטעון משהו על העבר. לכל היותר יוכל לטעון משהו על העתיד, אבל הרי שמעו בו שמת, אז ממילא, כיוון שאין טענות על העבר, ממילא יש יותר צד להקל ולאפשר לה לגבות. שלום שלום ובוקר טוב.